אז אוקיי חברים, אנחנו פה במלון, עכשיו יצאתי מקלחת. אנחנו ניפגש עם חברים יותר מאוחר, בערב. עכשיו אנחנו הולכים למסעדה, כאילו מתארגנים, זה הלוק של המסעדה. עוד מעט נשים נעליים. אני אראה לכם בינתיים את הסיור חדר, אוקיי? אז אני אעשה סיור חדר. זה החדר. יש לנו פה את המיטה, פה ספה. אוקיי, זה המיטה שלנו, זה המיטה של ההורים שלנו. זה הסוג של ספה שלנו, יש לנו פה שולחן, יש לי קערות. עכשיו נצא למרפסת. הנה אחותי איב. זה כל המלון באילת. אנחנו במלון דן, חברים, אתם רוצים לדעת איזה מלון? אנחנו במלון דן. תסתכלו איזה נוף לים מטורף. אני לא יודע אם אתם קולטים פה את הנוף לים, הוא פשוט מטורף. אז יאללה, נתראה בסרטון הבא.